מי שמתעלל באחרים ברשת הוא פחדן. מי שמצטרף אליו הוא נגרר. אני דרור, ובריונות ברשת לא מצחיקה אותי בכלל. אני גלעד ארדן. שלום, אני דני רופ. אני גיילר. אני ליאון. אני גלית. אני אלי ילדיס. זאת מיקי חיימוביץ' ואני נגד בריונות ברשת. גם אני נגד בריונות ברשת. גם אני נגד בריונות ברשת. וגם אני נגד בריונות ברשת. גם אני נגד בריונות ברשת. גם אני מתנגד לבריונות ברשת. ברור שאני נגד בריונות ברשת, ברור. אני אודליה יקיר. אני אלעד אביטל. כאן אורי ברויר. אני קוטי סבג וגם אני נגד בריונות ברשת. גם אני נגד בריונות ברשת. גם אני נגד בריונות ברשת. אני יואב. אני תומר גלרון. אני ניר, וגם אני נגד בריונות ברשת. וגם אני נגד בריונות ברשת. גם אני נגד בריונות ברשת. ראיתם בריונות? אל תצטרפו, אל תעמדו מהצד. תקומו נגדה, תדאגו שזה יפסיק. היי, אני עומר. ואני מאיה. ואנחנו לוקחים חלק בפרויקט שומרי המסך של גוגל. אנחנו גם המפיקים של הסרטון שהרגע ראיתם. אנחנו רוצים שתעזרו לנו לשמור על המסך ועל מי שמאחוריו. תעשו לייק ותשתפו.